וינו אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו. אנחנו נתחיל כוונות קריאת שמע, ועשינו הקדמה בכלל להיכנס לכל הנושא הזה של קריאת שמע. צריך להבין לקראת מה אנחנו הולכים ומה אנחנו מתקנים, שזה עבודה גדולה. זה כל העניין הזה של תיקון עולם הבריאה, כמו שאנחנו יודעים שעולם הבריאה זה מבחינת עולם הכיסא, לכן באמת צריך לשבת כשאנחנו אומרים יוצר. נתחיל כאן בכוונת תיקון עולם הבריאה. נזכיר כאן כמה כוונות שאתה צריך לחזור ללמוד בחלק א'. אנחנו ננסה לחזור לכל הדברים בקיצור, כי שם הרחבנו בקשר לכל העניין הזה של עליית העולמות. ובסידור צריך לחזור גם כן לראות סידור. כן, זה חשוב מאוד שאנחנו לומדים קצת כוונות, שכל אחד יהיה לו איזה סידור של כוונות, ואז פשוט מה שלומדים לנסות גם כן לכתוב את המקור בשאר הכוונות של הכוונה הזאת, ואיפה למדנו אותה ומה, ולסמן אותם. לפעמים יש מערכות שהן תוך כדי התפילה, יש כמה מערכות ביחד, הן נעות ביחד בתפילה. יש פנימיות וחיצוניות וכל מיני עולם ביה דאצילות וביה דביה עולמות. אז זה כמה מערכות ביחד, ולדעת להבחין ביניהם ולעשות בסידור סימנים. למשל, יש כותרות, זה פנימיות ופנימיות. פנימיות, לדעת את הפנימיות, איך הפנימיות היא ממשיכה. לראות, לעשות למשל תפילה, שאני עכשיו מכוון רק פנימיות ופנימיות, ולדעת כל דבר ודבר. וזה חובה שכל אחד יהיה לו סידור. חשוב מאוד את הסידורים הראשונים, כן, הקדומים, לא כתב יד, אבל לפחות המודפס, מה שיש לנו, מפני שבמודפס יש לנו את ההערות של החכמים שהיו בדור הקודם, למשל מאליל אליהו וכל הם עוסקים, פתח עיניים החדש. יש לנו את הרב של הדור שלנו, נפטר לא מזמן, הרב דיבליסקי. אז הוא עוסק בסידור המודפס הזה, ואז כל העיונים שלו הוא לפי הסידור הזה, ואז אתה יכול להבין, כן, את כל ההערות שלו, והערות באלף ובעין, כן, מה צריך להיות, ואם יש טעות אז מתקנים את הטעות וכולי. ואז כדי לכוון קצת, להסתכל בסידור, אז אפשר להעביר את זה לסידורים החדשים שאתה מתפלל בהם, כי בסידורים האלה גם המודפס קשה מאוד להתפלל בו, בגלל שיש בו כמה דברים שחסרים וכמה דברים שצריכים להוסיף ולסדר. בסידורים החדשים, ברוך השם, היום יש מחשב וזה, יודעים לסדר את זה בצורה יותר יפה ויותר מסודרת, אבל גם בהם צריך לעבור עליהם ולראות אם אין טעויות. לפעמים זה טעויות דפוס, לפעמים זה לא טעויות, זה שיטות של כוונות, ולפעמים לא תמיד מכוונים. לפעמים אם אתה הולך לפי כוונה מסוימת בסידור למעלה, ואתה הולך לפי כוונה אחרת, אז זה יכול להיות שאתה לא מבין ומערב בין שתי שיטות, ואז זה לא מסתדר. לכן צריך, זה א' ב' בלימוד הזה, שלכל אחד יהיה את הספרים, לא במחשב, שיהיה ספרים, ובספרים לכתוב ולסדר ולסמן ולעשות קווים, ואז אדם לאט לאט, זה לוקח זמן, אבל הוא יכול להבין ויכול להתחיל
לכוון משהו. אז פה אני חוזר על הדברים, ולכן כתבתי פה שצריך לחזור על החלק הראשון, אבל לאו דווקא על החלק הראשון של כוונות החול, של מקור הישועה. אפשר גם בספרים אחרים, אבל שמה הבאתי את כל המקורות כדי לעיין וללמוד את הדבר, וגם בסידור. אז צריך גם כן להסתכל בסידור. אז צריכים לזכור שיש ראשית עניין הקדיש. אז צריכים להבין, אנחנו בקדיש עוברים בין עולם לעולם, אז זה נקרא קדיש אב וסג. שם הבאנו את כל 4 קדישים, מה שצריך להיות, איזה קדיש, בין כל עולם ועולם יש קדישים אחרים. ודרך אגב, גם כן ביארנו שם מה זה קדיש של אחרי הלימוד, שזה גם אב וסג, ויש קדיש יתמה, שזה קדיש לפני עלינו לשבח, בכל תפילה ותפילה. בקיצור, חשוב מאוד לעיין בקדיש. אז יש ספר של מורנו הרב מרדכי עטיה על הקדיש, מאוד נפלא, ובעיקר בסוף סידר בכללות ממש את כל כוונות הקדיש בציור של כל מילה מה מתקנים, וזה ממש יפה. וזה חשוב מאוד לעבור ללמוד על הקדיש. זה נושא בפני עצמו, למדנו אותו כמה שנים, אבל לפחות שאדם ידע פחות או יותר. אז שמה בחלק א' הבאנו את המקורות וגם את לעיין בסידור. פעם אנחנו נעשה גם כן לימוד בעניין הזה של הקדיש. והעליות והמיתוקים, יש גם העליות של העולמות ומיתוקים בקדיש עצמו. ועוד, זה דבר נוסף, עניין התקללות העולמות. שם בחלק א' מאוד הרחבנו בזה, שהעולמות שעולים מעולם לעולם, וגם מבחינה של, כמו שאמרנו, שיש ביאה דאצילות וביאה התחתונים, שאנחנו מעלים אותם. כן, יש הבדל בין ביאה דאצילות לביאה התחתונים, ולכלול ולחבר היצירה והעשייה, הכל באצילות, דאצילות לבריאה. אז הציור הוא כמו שאנו רואים כאן, שהתקללות עולמות שצריך לכלול ולחבר היצירה והעשייה, שכבר תיקנו אותם, שזה קורבנות וזמירות, לכלול אותם ביוצר, שזה בריאה. אז זה ו"ק ומה ובן, ואל הוויה ואל עדנות בבריאה. אז בבריאה שזה הראשונה, וזה שם סג, וזה שם אל שדי, ויש את כל מה שצריכים לסדר בסידור מסודר, וגם שמה בחלק א' סידרנו את זה בהרחבה. ולכלול ולחבר נפשו ורוחו ונשמתו, שזה נהרן דבייה, הכל ביחד. דבר נוסף, עם השמש בתפילין של יד, כמו שאמרנו, שבתפילין של יד היה תיקנו את חיצוניות הבריאה. אז אמרנו שהיה יפנה ויטול וחי ברכות של ברכות השחר, זה היה תיקון של החיצוניות של העשייה. אחר כך אנחנו עלינו ליצירה, זה היה על ידי הטלית, וזה אנחנו אמרנו בברוך שאמר, שאנחנו חיברנו את החיצוניות לפנימיות, שזה הדיבור. וכאן זה אנחנו עם השמש בתפילין של יד, זה תוקן בחיצוניות של הבריאה. תיקנו את החיצוניות על ידי הנחת התפילין של יד, זה היה התיקון של הבריאה. וכאן אנחנו על ידי שאנחנו מנשקים, ממשמשים את התפילין של יד, אז אנחנו כביכול כוללים את החיצוניות הבריאה עם הפנימיות לבריאה, שזה הבחינה של הדיבור, שאנחנו עכשיו אומרים יוצר. גם מכוון להעלות הבחינות של הביאה התחתונים, מה שאנחנו עושים מ3 ל3, אמרנו שזה התחלנו להעלות בישי ריח נפוח להשם, והמשכנו בברוך שאמר, המשכנו להעלות את השלב השני, בישי ריח נפוח להשם,
עושים רק את החצי הראשון של העלייה, שזה הפנימיות של התחתון עולה לחיצוניות של העליון, ואחר כך החיצוניות נכנסת לפנימיות, זה בכל שלב מהתפילה, שזה התחיל בברוך שאמר, ביצירה, ועכשיו בבריאה זה ביוצר. אז כל הדבר הזה, לעשות את הדבר הזה, לזכור כל הדברים האלה שאנחנו צריכים להתבונן ולראות את כל הסדר בסידור. אז פשוט לא לשכוח איזה שלב, אבל ברגע שאנחנו לומדים ויודעים את הדברים, מה שצריך לעשות, אז רוב הדברים, רובם, כמעט הכל מסודר בסידור, רק צריכים לחפש אותם. לפעמים זה מופיע באיזה מילה או באיזה שורה שלא שמים לב אליה בסידור, אז זה חשוב שאנחנו, אחרי שאנחנו, תוך כדי שאנחנו לומדים, גם כן פותחים את הסידור ומחפשים את זה בסידור המודפס, הקדום, שזה לא קדום כל כך, זה כמה 60, 80, מקסימום 100 שנה שהסידור הזה מופיע, אבל יש גם סידורים המחודשים, כן, והחדשים, ברגע שיש לנו סידור, אז להשוות ביניהם ולראות כל דבר ודבר איפה זה נמצא. בוודאי שבסידור המודפס הקדום אי אפשר לכוון בו בתפילה ממש, אבל אם יש לנו את שני הסידורים האלה, כדאי מאוד, כל אחד ירכוש סידור כזה וכזה, זה לא הוצאות, זה על החשבון של ההוצאות, של הלימוד התורה, וזה מאוד חשוב שאנחנו באים ומתקדמים, ברוך השם, בלימוד הזה של הקבלה, שאנחנו גם כן נשתדל לרכוש את הסידורים ומדי פעם להסתכל ככה בשבת, מנחת שבת, ככה להסתכל מה למדנו השבוע, מה למדנו בעניין הקריאת שמע, מה למדנו בזה. זה לא חייב להיות לימוד מההתחלה עד סוף הסידור, כל כוונה שלומדים ללמוד אותה ולהבין אותה, ואז גם אפשר פעם בשבוע להסתכל בכוונה הזאת בסידור תוך כדי התפילה, זה מאוד עוזר וזה מאוד טוב, וככה מתקדמים, אחרת אי אפשר להתקדם. ולהעלות ההיכלות, גם כן יש לנו היכלות, להעלות כמו שהעלינו את ההיכלות בעשייה, שזה באיזהו מקומן של זבחים, ואחר כך יש ביצירה על ידי הלילויות, וגם ביוצר יש לנו עליית העולמות, מאוד חשוב, עד שאנחנו מגיעים ל-18 וכו'. כיוון לעשות עצמו גם כן יש מרכבה, יש הבדל במרכבה שאדם, כן, הוא צריך לעשות עצמו מרכבה להיות כיסא לאדם דבריאה, או ביוצר, אבל למעשה גם כן עשינו כזה מרכבה יש באדם של היצירה ובעשייה, וגם יש באצילות לפני שמתחילים 18. אז זה חשוב מאוד, אפילו יש סידורים של פשט שעושים את המרכבה בכללות, כאילו רק את הבחינה של הכתר חוכמה בינה, שם במרכבה של הסידורים של הכוונות, הם יותר גם כן מפרטים את הראש, שזה כתר, חוכמה, בינה, עיניים, אוזן, חותם, כל הדברים האלה, ודעת, זה מאוד חשוב להבין את הדברים, צריכים ללמוד את זה בעומק ולדעת, אבל באופן כללי, להבין שאנחנו, כדי להתחיל להתפלל, שאנחנו צריכים להבין שאנחנו מרכבה לשכינה. זאת אומרת, כל מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו, כמו שאמרנו, שכל הגוף שלנו מבשרי זה לא, גם כן מבשרי אני מכוון. ולהבין שכל ההשתלשלות של העולמות, זה גם בגוף של האדם, הכל מופיע והכל נמצא, ולראות את זה, את עצמו, שהוא מרכבה. וכמו שאמרנו שעולם הבריאה זה עולם הכיסא, אז כתוב ככה גם כן בסידור,
מי יוצר עד אהבת עולם, יכוון לתקן כיסא בשכינה לקודשה בריחו, דהיינו בהיותה אח באח, זאת אומרת יש את השכינה שהיא אח באח, עדיין בפנים ופנים זה רק יהיה באהבה, אז בינתיים אח באח, על ידי אברהם, על ידי החסד העליון הנקרא אברהם, המתעורר בכל בוקר. אחר כך יש כמה דברים שזה בסידורים המתקדמים וגם בסידורים הישנים. כתוב למעלה בכל דף, בכל דף יש את ההערות האלה. מי ישתבח עד יוצר, יכוון לקיים מצוות עשה לברך את השם. מאהבת עולם עד שמה זה לאהבה את השם. צריכים להבין שאלה מידות, אלה מצוות תמידיות, שם מביא אותם בהרטב, שם בשולחן ערוך, שם מביא את 6 מצוות תמידיות, שוודאי שבזמן התפילה צריך לקיים אותם, וגם כשאדם נוסע באוטובוס או באוטו, לחשוב על זה שהוא מקיים מצווה של לברך את השם, לאהבת השם, ליראת השם, כל הדברים האלה שהכל בקדוש ברוך הוא, הכל כל הזמן, שכמו שאנחנו אומרים שיוויתי השם לנגדי תמיד, שכל הזמן יחשוב על הקדוש ברוך הוא, וכמו שאנחנו מוסיפים עוד גם כן לשם ייחוד קודשה ברוך הוא שכינתה, לכוון בכל שם הוויה. היום למדנו את הזוהר, אז זה מדבר הרבה על העניין הזה של לייחד קודשה ברוך הוא שכינתה, גם כשכל פעם שאתה מזכיר את שם הוויה, הוויה ודנות, כל הדברים האלה, זה מאוד חשוב כשהוא מזכיר כל שם ושם, שהוא מזכיר בתפילה ובכל שיר ושבחה, כשהוא מזכיר את שם הוויה, זה שם הוויה ודנות, גם כן לחשוב על הדבר הזה, זה ודאי, כן, ועוד בקריאת שמע, יכוון לקיים מצוות עשה לקריאת שמע. אז צריכים להבין, אמרנו שעל ידי קריאת שמע יש 2 מצוות. יש מצוות קריאת שמע, שזה מצוות עשה, שאנחנו מקיימים אותה, וגם אנחנו ממשיכים שפע. שפע, מביאים שפע ובונים פרצופים שלמים. אז קריאת שמע זה דאורייתא, אבל אתה מתחיל להמשיך מוחין, והמשכת המוחין הכוללים האלה הם בתפילה. אז אם כן, יש עניין גדול שהוא המשכת המוחין, ויש דבר נוסף שהוא עניין של קיום מצוות עשה. אז יש על קיום מצוות עשה אתה מברר רפ"ח, אבל את הרפ"ח הזה אנחנו לא רואים אותו בתפילה, כי אנחנו בכוונות דואגים יותר לכוונה הכללית יותר, כוללת. כוונה כוללת היא גם כוללת את המצווה הזאת, שהיא נתקנת ממילא תוך כדי התפילה הזאת שאנחנו מתפללים, אז גם נתקן הכוונה הזאת של קיום מצוות עשה ובשוכבך ובקומך, אבל צריך לפני קריאת שמע לחשוב על זה שאתה מקיים מצוות עשה בשוכבך ובקומך של קריאת שמע. בבוקר ובערב שנאמר בשוכבך ובקומך. אחר כך משמע עד אמת ויציב, לקיים מצוות עשה, לייחד את השם ברוך הוא. עד אמת ויציב יש שם גם כן את השם אלוקינו השם אחד, שזה בעיקר, שזה אנוכי השם ולא יהיה לך אלוהים אחרים, וגם עוד משמע עד אמת ויציב גם כן יש למסור עצמו על ייחוד קודשה ברוך הוא שכינתה, על ייחוד קדושת שמו יתברך, להכללה גרמי גו אינון במסרי נפשיו על קדושת שמו. אז זה בפירוט, בפרטות, זה באחד של שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, אבל כל התפילה, כל הקריאת שמע, זה צריך לכוון בזה. וגם מעוזר דלים ואילך, כשאתה אומר עוזר דלים, יעשה עצמו, יכוון
לעשות עצמו להיות עני, להשתתף עם השכינה. אחר כך מתחילת התפילת שחרית עד השתבח, זה דבר נוסף, אז זה עושה את עצמו למעשה עבד, עבד הראשון מה שנקרא, לשכינה, להכללה גרמי גו אינון עבדי השם. זה עבד הראשון, יש זוהר נמצא נפלא וגם הרחבנו מאוד בחלק א' על כל העניינים האלה של הכוונות הפרטיות שיש בתפילה, תוך כדי תפילה. יש עבד ראשון, עבד שני, זה מאחר התפילה עד עלינו לשבח, זה נקרא עבד שני, שזה נקרא שעבד סדר דצלותה, ואחר כך יש עבד שלישי, אחרי עלינו לשבח, אז כשהוא הולך, כשהוא ישווה גרמה עבד שלישי, שגמר את התפילה והולך לעסקיו, אבל גם כשהוא הולך לעסקיו הוא נקרא עבד, עבד שלישי, לעבוד את השם גם בעסקיו. ועוד לזכור, כשאנחנו ביוצר, כל הספר שלנו, אז יש באהבת עולם, בסוף אהבת עולם לפני קריאת שמע, יש למעשה בקריאת שמע גם כן, יש 4 זכירות עיקריות, שהם וקרבתנו מלכנו, אתה זוכר מעמד הר סיני, יכוון בלב לקיים מצוות עשה לזכור מעמד הר סיני, כן, לא מוציא מהפה. בדבר שאומר וקרבתנו מלכנו לשמך הגדול, זה מופיע גם בסידורים הפשט המסודרים לפי קצת כוונות, אז זה מופיע לשמך הגדול. אז מתי הוא שמו של הקדוש ברוך הוא גדול, כן, י"ק יהפוך לי"ק ו"ק, אז זה כשיהיה שאנחנו נכרת את זכר עמלק, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, ואז יהיה השם אחד ושמו אחד, כן? כמו שכתוב, כי יד על כסיה, אין הכיסא שלם, ואין השם שלם, שזה י' כו', אז זה איבה למושב לא. מה זה איבה? איבה זה א' ו' כן? שצריך להוסיף א' לכיסא, וו' לי' ואז יהיה כיסא שלם. כסיה, חסר א' בכיסא וו' להוויה, ואז יהיה כיסא שלם. דרך אגב, יש אומרים שהמקובלים שבאו וקראו לעיר צפת על שם זה, איבה למושב לא, זה באטבש, איבה זה צפת. א' זה ת', כן? ו' זה צדיק, ופה, וה' זה פה, צפת. אז זה קרוב למחות את זכר עמלק מתחת השמיים, ועכשיו זה מה שעושים חיילינו ברוך השם, ומוחים את זכר עמלק, וגם באומרו להודות לך, אז צריכים להבין שיש לנו פה, ומה שיש לעשות עם הפה זה רק להודות לקדוש ברוך הוא, כמו שאומרים, הודו לשם כי טוב כי לעולם חסדו. אז אומרים שבמזמור, בפסוק הזה, יש 7 תיבות, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו, 7 תיבות, ויש 24 אותיות. אז זה 7, 24, 7, זה מה שצריכים לעשות, רק להודות להשם על ידי הפה, שהוא נתן לנו פה, ולזכור את מה שעשה הקדוש ברוך הוא למרים, על שדיברה לשון הרע באחיה, כי לא נברא הפה לאדם, כי אם להודות להשם כל הזמן, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו, וליחדך, כשאתה אומר וליחדך, זה לזכור חטא העגל, שזה ביטל את הייחוד, שכביכול עם ישראל במעמד הר סיני נתבטלה כל זוהמת הנחש, ולמעשה היו מתוקנים. אז שואלים איך יכול להיות שחטאו, אז צריכים להבין שהיו מתוקנים בצורה כזאת שהיה צריך קודם כל שיקבלו את התורה,
ואז יקיימו את התורה על ידי זה שילמדו אותה ממשה רבנו, ואז ייכנסו לארץ ויבנו את בית המקדש, ואז נגמר הכל. נגמר הכל, ולצערנו היה חטא העגל. כן? אחר כך שהוצאתי אתכם מארץ מצרים, זה כשאומרים בסוף קריאת שמע, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, אז זה העניין של זכירת יציאת מצרים. אז כל הדברים האלה אנחנו עושים תוך כדי אמירת ברכת יוצר, כן? אז גם אלה שמתפללים מהר צריכים להיזהר ולהשתדל, להתחיל קצת יותר לאט בעזרת השם. גם כאן אולי נמשיך קצת כוונה קצרה בעניין קריאת שמע. אז אמרנו גם כן, בקריאת שמע זה המשך, זה הקדמה לכל מה שאנחנו נלמד בהמשך. אז בקריאת שמע יש לנו מצוות עשה פעמיים בכל יום, שובך וקומך, מצוות עשה בדיבור, שהוא חמור ומעולה יותר מן היוצר, ולכן קודם קריאת שמע צריך לכוון לקיים מצוות עשה מן התורה. זה כבר כפילות, הזכרתי את זה למעלה, אבל לא משנה, זה טוב לזכור, זה כוונת קריאת שמע. טוב, עשיתי קודם את ההקדמה הזאת, אחר כך את ההקדמה העליונה, אז גם כן חשוב לזכור את זה עוד פעם, שלא לשכוח לקיים בקריאת שמע, כי אני מברך את עם ישראל שאומרים ברוך אתה השם אוהב את עמו ישראל, שמע ישראל, מתחילים בלי בכלל עצירה, צריך פשוט לעצור רגע, לחשוב שאני מקיים מצוות עשה דאורייתא, לקרוא קריאת שמע ושובך וקומך, אחר כך להתחיל לחשוב מה הכוונה של הפסוק הזה שאומרים. אז זה קצת לעצור רגע, לקבל עול מלכות שמיים, ולהבין שאנחנו מייחדים את השם ומביאים את כל השפע עכשיו דרך שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שכמה שאפשר להבין, כמה שיותר זה יותר טוב, אז זה מה שאנחנו צריכים להבין. ועוד יש לכוון שעל ידי מצווה זאת של קריאת שמע נזכה שיהיה בנו כוח להעלות מן, להוריד מוחין עד מקום זה באצילות, וגם להמשיך תוספת קדושה לרחל, להעלותה. זה דבר נוסף, אז יש לנו שני דברים, גם את הקריאת שמע וגם את הדבר הזה של המשכת המוחין הכוללים. כן, נראה כאן שתי עבודות, ולזה יש שני מיני רפ"ח ניצוצין, אחד של המצווה דאורייתא, כמו שאמרנו, שזה שמע ישראל, ואחד שזה הבאת המוחין, כללות התפילה. אז כשאנחנו מדברים על דבר כזה, אז אנחנו צריכים לעשות את שתי העבודות ביחד, ולכן במה שראינו את זה, התחלנו לראות את זה, אופן הבירור, שתי התפילות, שתי הבחינות האלה, צריכים להבין לפי מה שראינו, התחלנו לראות שבוע שעבר, או זה השבוע, בעניין של ברכת התורה. אז אמרנו שבברכת התורה יש שני בירורים, יש את הבירור הפרטי, מצווה פרטית של קריאת שמע, ושל מצוות התורה, לברך את הברכה של התורה, וזה גם כן עניין של רפ"ח אחד בפני עצמו, שזה ברכת השבח. ויש גם שברכת התורה היא אחת מ-18 ברכות שאנחנו מברכים בחי ברכות של ברכות השחר. אז בכל ברכה מברכות השחר יש תיקון מיוחד שהוא תיקון כללי של כלל התפילה. אז אם כן, באיזה מהם אנחנו נכוון? אז לפי מה שאנחנו עושים, לפי רבי שאול, אז למעשה צריך לכוון רק בברכה הכוללת. כי כמו שאמרנו בקריאת שמע, יש ברכה שיש רפ"ח של הקריאת שמע, ויש את המשכת המוחין הכוללים, ואנחנו לא מכוונים בפרטות את הרפ"ח של הקריאת שמע, אלא אנחנו באופן כללי מכוונים את זה, ובפרטות אנחנו מכוונים את הכוונה הכוללת של כל התפילה.
ולמעשה היא מתחילה מברכות השחר. אז יוצא שגם בברכת התורה, אז שמה יש ביאור, אם אתם זוכרים, ראינו את עלי נהר, את הרשש גם כן, שמברר איפה העניין של מצוות התורה, איפה התורה שהיא באצילות של הביאה, הוא עשה שם 64 עולמות, וכל שאר המצוות הם בביאה, ביאה דביאה, וזה בשאר המקומות, וצריכים להבין שגם כן יש את הכוונה הכוללת. לכן בברכה של קריאת שמע אנחנו מבינים את העניין הזה, ושם ביארנו שבקריאת שמע, בברכת המצוות, בברכת התורה, אז אנחנו מכוונים דווקא, אף על פי שזה כוונה קטנה לכאורה במכלול של המוחין הכוללים של כל היום הזה שבאים, אז הכוונה הזאת היא חשובה, היא גדולה יותר מאשר הכוונה של הרפ"ח שאנחנו מבררים של המצווה, של הקיום, של הברכה עצמה, של ברכת התורה. אז הכוונה הכוללת היא הכוונה שאנחנו נעשה, כי יש דעות אחרות, כמו שכתבתי פה, כן, בתיקונים לסדר, ראה ועיון והרחבה, ויש כאלה שסוברים שלכוון את שניהם, לעשות את זה ביחד, וזה דבר שאי אפשר. פשוט זה דבר מאוד קשה, וזה גם סותר אחד את השני. אז אין לנו, אנחנו לא עושים שתי עבודות במקביל, שני בירורים, שתי עבודות. להבין שהבחינה היותר קטנה, כן, היא נכללת בכוונה הגדולה, ואנחנו רק נכוון בכללות לקיים את המצווה, ולקיים לברר את הרפ"ח של המצווה, של הברכה, אבל הכוונה העיקרית שנכוון זה יהיה הכוונה הכוללת, שכוללת את כל התפילה. כן, אז זה דבר מאוד עמוק שבעזרת השם צריך הרבה לעסוק בזה, ויש גם דעות אחרות, ואז צריכים להבין את זה. קיצור, העולה מכל המקומות הנ"ל הוא שיש שני תיקונים, אנו נכוון בפרטות בכוונה כוללת, והבחינה השנייה הפרטית תבוא ממילא ללא כוונה. רק שנזכיר אותה באמירת לשם ייחוד, לכוון לקיים את המצווה ולברר גם את המצווה הפרטית. זאת אומרת, הבירור הוא של שתי המצוות, שאנחנו נברר את הרפ"ח, אבל בפועל אנחנו נכוון בכוונות הכוללות של כל התפילה בכללות. ויש חולקים וסוברים לעשות במקביל את שני התיקונים, ודעתם מבוארת היטב בפתח עיניים יש שמה, ויש מביא שמה את העניין הזה של מצוות עשה דאורייתא. יש גם עניין שדווקא פה זה מאוד קשה להבין שהקריאת שמע זה מצוות עשה דאורייתא, והתפילה זה מצוות עשה דרבנן, ואיך מסדרים את הדברים האלה. גם כן יש בברכת המזון שהשלוש ברכות, יש כוונה כללית של 4 ברכות, אבל כשאתה מחלק את זה, זה 3 ברכות דאורייתא, ויש ברכה רביעית שהיא דרבנן. כל הדברים האלה מבוארים היטב בחלק א' של שבת, בכוונות השבת, עסקנו בזה, בעניין כוונת האכילה. וגם יש בעניין של ספירת העומר, גם כן מביא את הדבר הזה, הפתח עיניים, ואנחנו סוברים שגם בספירת העומר, שהמוחין חוזרים, ואנחנו לא מכוונים את המצווה של ספירת העומר ברפ"ח, אלא את המצווה של המוחין שחוזרים, וצריכים להבין
שזוהי כוונה, בספירת העומר זה חזק מאוד, ויש הבדל בכוונות איך לכוון את הדבר הזה, בעזרת השם, שנעיין יותר, וזה מופיע גם כן בכוונות החגים, בעניין של חגי, החלק הראשון של כוונות החגים במקור הישועה, הבאנו קצת מזה, ואפשר להבין פחות או יותר, וגם כוונת קריאת שמע אין מעין אי, אמרנו, שזה כמו מובלעת מתוך עולם האצילות, זאת אומרת, אורה זה אתה נמצא בעולם האצילות, אתה מתחיל לסדר את הדברים האלה, וכשאתה נמצא בשמע באחד, אתה למעשה מתחיל לעלות ולהביא את המוחין של האצילות, ואומנם זה בחינת האח בגדלות דאימם, ומתחילים לקבל כבר בתיבת אחד. שאר התפילה בשאר העניין, ותקנו לומר קריאת שמע 4 פעמים, 2 מהם זה מן התורה, שחרית וערבית, כמו שכתוב בשוכבך ובקומך, ואחר כך יש קריאת שמע של המיטה, וקריאת שמע דקורבנות, שאנחנו נעסוק בזה, שצריכים להבין שבקורבנות, אז למעשה זה המוחין של הלילה, שמסתלקין בשחר, וכדי להחזיר אותם, אז אנחנו אומרים קריאת שמע, ושם בשאר הכוונות הוא מביא מה יהיה אם אדם הוא חסיד, רק חסידים היו יכולים להחזיר את המוחין בלי לומר קריאת שמע, אבל אנחנו לא מחזיקים את עצמנו חסידים, ולכן אז צריכים לומר גם כן קריאת שמע של הקורבנות. בדרך אגב, בקריאת שמע של הקורבנות אין המשכה, אין המשך. זאת אומרת שאנחנו מביאים בדרך כלל את דבק דמוחין דאימה, אך דאימה, אז ממשיכים בתפילה, אבל פה אין בכלל המשך לכוונות האלה של קריאת שמע, שאנחנו מביאים דבק דגדלות דאימה, אין המשך בקריאת שמע של קורבנות. וכאן הבאתי בקיצור את כל הכוונות של קריאת שמע, ובעזרת השם נמשיך ונראה את זה בפרטות, אז נדלג על הדבר הזה, זה כאן כתוב ברוך השם, ובעזרת השם מי שרוצה יכול לראות גם את זה. עד כאן, ברוך ה' לעולם.